בבית הספר הניסוי לילדים מאושפזים שבמרכז הרפואי הדסה אין צלצולים וגם לא מבחנים. רק הזמנה חמה להשתתף במגוון הפעילויות. הייעוד הבסיסי של בית הספר הוא לסייע לילדים מאושפזים להמשיך ולתפקד כתלמידים לומדים ויוצרים. הלמידה נעשית בקבוצות קטנות או באופן פרטני. לעתים במתחם בית הספר, לעתים ליד מיטת האשפוז, ואף בחדר בידוד. אנחנו חושבים שבית הספר יש תפקיד עצום גם בתמיכה בילד ובמשפחה תוך כדי הטיפול, וגם בגשר הזה חזרה לחיים הבריאים בסוף הטיפול. לבית הספר מעמד של בית ספר ניסויי, בשל פיתוח ויישום של תוכנית חדשנית שנקראת בריא ללמוד מזה. במסגרת התוכנית הילדים לומדים על אירועים רפואיים שמוכרים להם ממהלך האשפוז. אנחנו מביאים אל הילד את המידע בצורה ידידותית, בצורה שהוא יכול להבין אותה. אמצעי המחשה שלנו הם מאוד מאוד אטרקטיביים. אנחנו גם מתייחסים לכל הממד הרגשי. ודרך זה הילד מקבל בעצם את המידע באופן מלא. גם מידע מדעי, רפואי, וגם התייחסות רגשית למה שמתלווה להליך רפואי בבית חולים, למה שמתלווה ללהיות בכלל בבית חולים. את תראי לנו איך עושים בדיקת דם וגם תסבירי לי את השלבים, בסדר? אוקיי. יופי. כי כשאתה עושה את זה בעצמך, זה נראה פחות נורא ופחות בעייתי ואתה פחות מתרכז בכאב. תחכה לך. מה זה עבר? פיג'מה, נכון. בבית הספר עובדים כ-60 אנשי צוות והוראה ששותפים יחד למעוף, ליצירתיות ולנתינה הייחודית לילדים מאושפזים. חוויה בלתי נשכחת לילדים. עם כל הסבל שלהם, אני בטוחה שכשמגיעים לכאן הם שוכחים מהכל. ולאחל בריאות, בריאות והצלחה, ושיהיה מי שמחים.